בואו נעשה לחמניות קלות, רק כ-100 קלוריות ללחמניה. תראו איזה גודל של לחמניה. מעולה. בואו נלך לעשות. לפני שנעשה את הלחם, בואו נסביר מה עושה לחם קל ללחם קל, כלומר עם פחות קלוריות לכל 100 גרם. אנחנו צריכים להוסיף ללחם סיבים תזונתיים. המטרה היא בעצם שיהיה יותר מים, כלומר שהלחם יספוג יותר מים, מים זה משקל, ואז בעצם בלחם יש יותר מים. כלומר, אנחנו מוסיפים ללחם סובין, אפשר סובין של חיטה, אפשר סובין של שיבולת שועל, ואנחנו מוסיפים קמח של שיבולת שועל. שני המרכיבים האלה יש להם הרבה סיבים תזונתיים, הסיבים האלה סופגים גם יותר נוזלים, אנחנו יכולים להוסיף יותר נוזלים. הבצק עצמו הוא בצק שקצת יותר קשה לעבוד איתו, כי הוא בצק שהוא דביק יותר, אבל זה אפשרי, אתם תראו שזה אפשרי. וקמח שיבולת שועל ניתן להשיג היום כמעט בכל החנויות, גם סובין. אז בואו תראו איך אני מכין. בקערה של המיקסר אני שם 400 גרם של קמח קוסמין מלא ו-150 גרם של קמח שיבולת שועל מלא. ,50 גרם של סובין, אפשר סובין רגיל או סובין של שיבולת שועל, זה לא כל כך משנה. 2 כפות סוכר, אפשר גם 2 כפות סילן או 2 כפות דבש, ואפשר גם בלי בכלל, אבל עדיף טיפה לשים. 2 כפיות של מלח, כף של שמרים יבשים, וחצי ליטר של מים. כל זה אני לש בסביבות 10 דקות, עם ובלישה כמובן. לאחר 10 דקות לישה אני מוציא את הבצק. הבצק הוא טיפה דביק וככה הוא צריך להיות. ונוציא את הבצק על משטח בשביל טיפה ללוש אותו ידנית. אני נעזר בקלף שזה מאוד מאוד נוח, במיוחד בבצקים שהם יותר דביקים. אני נעזר בקלף שמאוד נוח לעבוד איתו, והוא אוסף את הבצק מהמשטח עבודה. אני משמן קצת את הקערה. מחזיר את התבנית לאותה קערה שלשנו בה. משמן מלמעלה קצת ומכסה להדפחה של בערך שעה עד שהבצק מכפיל את הנפח שלו. חשוב מאוד לכסות את הבצק שלא יתייבש, וניתן לו הדפחה של שעה בערך. לאחר שעה הבצק תפח וממש הגיע כמעט עד למעלה. מה שנעשה עכשיו, נוציא אותו למשטח עבודה ונחלק אותו לכדורים של 80 גרם. אחרי שהבצק נח גם הרבה יותר נוח לעבוד איתו. אפשר לראות שהוא גם פחות נדבק ונוח מאוד לעבודה. אני מתחיל לשקול כדורים של 80 גרם. לאחר שסיימתי לחלק את הכדורים, אני לוקח כל בצק ומגלגל אותו לכדור ומניח בצד.
אני מכסה את הכדורי בצק במגבת ונותן לזה מנוחה של 10 דקות, ואז נמשיך. לאחר מנוחה של 10 דקות, יש לי פה קערה עם סובין ותבנית אפייה עם נייר אפייה. מה שאני עושה, אני לוקח כל כדור בצק וטיפה מועך אותו ומגלגל אותו ללחמניה ארוכה יותר. את הלחמניה אני טובל בסובין. הבצק מספיק דביק אז זה נדבק מצוין, ומניח בתבנית אפייה. ככה אני עושה לכל הלחמניות. אחרי שסיימתי לגלגל את כל הלחמניות, אני מכסה אותם במגבת ונותן להם הטפחה של עוד חצי שעה. כמה דקות לפני שמסתיימת החצי שעה, תדליקו תנור על 180 מעלות במצב טורבו. אז נחכה חצי שעה ונמשיך. לאחר ההטפחה של חצי שעה, תראו איך הם טפחו יפה. נכניס אותם לתנור ל-180 מעלות, 20-25 דקות, תראו כל אחד לפי התנור שלו, ונוציא שזה מוכן.